יוסי! יוסי! תסתכל עליי! תסתכל עליי! ישר את ההגה, לכאן, לכאן. זהו. פיליפ תמשוך, פיליפ תמשוך. זהו. תמשוך, תמשוך, פיליפ תמשוך. יוסי! זהו, אל תיגע. יוסי, לכאן! הוא הולך בתוך החור, זהו, זה נגמר. יוסי! מרים אותו יפה, לא צריך לבאר. אתם לא רואים, הגלגלים באוויר. הגלגלים באוויר. זהו, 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 זהו. שלא ייתן גז, תגיד לו, שלא ייתן גז. עופר, עופר, שלא ייתן גז. לאט לאט. תעודדו אותו, תגידו לו שזה בסדר. כל הכבוד יוסי, כל הכבוד. Yeah, looks like he made it. Slowly, yeah. Slowly he's making it. That's it, coming up very nicely. פיליפ! עכשיו האבן ששמת עכשיו. רגע! רגע, אבן. כן. רגע, יש פה אבנים, צריך להוריד. האבן ההיא יוסי. אורלי, יש מתוקת רגועה? עכשיו כן. Here's Tali picking up. אורלי, עדיין לא תאמין לי. הסרטתי את זה. Tali's picking up this big heavy stone. Wow, look how strong he is. Wow. Tali, I got you on film. Shimshon Agibol. יוסי, זוז, זוז. Still take two? Take two, still take two. רגע, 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 יוסי. רגע. רק קצת ימינה, טיפה ימינה. טוב, אתה כבר מאחורי הבלגן, יוסי. הבלגן הגדול מאחוריך. אבל יוסי, בזכותך זכינו היום להרפתקה אקשן. Action, ריי! יוסי, פעם הבאה תשלם עוד 1,000 שקל, תקנה אותו חדש. מה אתה קונה לי כאלה? זה 1,000 שקל. עופר, אתה תתרחק משם. אתה לא עוזר, קדימה. רגע, slowly. Okay, here we go. Wheels are turning. Wheels are turning. Some in the air and some on the road. יוסי, עזוב את הגז, עזוב את הגז. רגע שמאלה, יוסי, שמאלה, זהו. תחזרו אותו שם. תחזרו אותו. יוסי, תשים לב That's the pulling car. לא, לא, בסדר, יוסי, רבר. Pulling, very nice. Coming up the hill. Almost there. זהו, נגמרו I think we're over. The worst is over. לפיליפ ויוסי. אל תעשה שום דבר. יוסי, לא, יוסי, שיסע אחורה למטה, אני שומע את הכמה. מההתחלה. Take